כי המטרה היא שלכם להיכנס איתי לקרב, כמובן להפיל. את הדבר הזה של הדאבל סטרייק הזה? אנחנו קודם על כנף מאוחה ואחר כך דאבל סטרייק. דאבל אטאק. אוקיי. שריים איתכם, כבר קרובים, אתם נכנסים לקרב. אוקיי. חיים, אני אכנס אליו. User left your channel. חיים, תישאר כזה מעלינו, אז אם אני אומר לך ש... שאני צריך אז כזה תירד עליו. חיים, אתה יכול להיכנס אליו? אוקיי. אני צריך שתיכנס אליו. הנה, אני מביא אתכם לחליפה. אין לי כנף. יופי. כאילו... תחקו גם את הקרבות? מה אפילו? תחקו. אנחנו נעשה עכשיו עד בינתיים. בסדר, אתם יכולים לעשות את זה בצ'אנל הזה, כדי ה... אנחנו לא רוצים להפריע לכם, אבל... אוקיי, בסדר. חיים, מה קורה איתך? User left your channel. אז אורי, בוא תעזור לו לחבור אליך. כן, אני מוריד מצרים. לא, תפנה ימינה, אתה נותן לו להיכנס בסיבוב. אוקיי, חיים, אני פונה קצת ימין. מצרת 50. לא, אתה תעלה טיפה. בדיוק, חיים, אתה שם את המצרת עד הסוף. אתה רוצה לסגור את הטווח כמה שיותר מהר. כן, קשריים. ואתה רוצה לעשות טיסה, כאילו יירוט ליד, אתה זוכר? יופי, אתם עכשיו ביחד, אני רואה. אוקיי, מצרת 55. קשר עין? חיים. יופי, קשר עין איתכם, בואו תיכנסו לקרב. חיים, יש לך קשר עין איתו? אוקיי, קשר עין. צד ימין שלנו. שעה 3, למטה. הוא בדיוק שעה 3 שלי. חיים, אתה צריך לענות. עכשיו אתה צריך להחליט אם אתה הולך בכל זאת, תשמור עליי על הזנב, או שאתה אומר בוא נפנה צד כדי שאתה תראה אותו, איך שאתה רוצה. זו החלטה שלך.
זה ההחלטה של המוביל, הוא יכול להחליט ככה או ככה. זה נתן לו, זה חלק מהמודעות המצבית של המבנה. זה ההחלטה של המוביל. אוקיי, חיים, שעה 9 שלנו, אני פונה עכשיו שמאלה. אני נכנסת לחליפה. הוא עבר מתחתיי. תתקרב אליי קצת יותר חיים, ככה שיהיה מצב יותר נוח. הקריאה הזאת של הקשר עין אתה צריכה לבוא הרבה יותר מודע. בעצם השארת, אתה מבין עכשיו, הנה זה עכשיו בקרב. לא, לא, הצלחת לחזור, יפה. כמעט התערדר לגרב של אחד על אחד, הצלחת לחזור מספיק מהר. חיים, תיזהר שהוא לא יוריד אותך. כן, כן. כן, אני רואה. עדיף לגרוש על הזנב שלך. שלא, ככה שהוא יודע להשלים לו את המודעות המצבית. חיים, תיזהר. יש לך קשר עין? הוא יורה עליך. הוא יורה. נתק מגע. קיבלתי קשר עין. כן. אני יורה עליו. אוקיי, קצת לקח לך יותר מדי זמן, אורן, להחליט מה לעשות. ברגע שהבנת שאני מאחורי המבנה כולו. כן, לא ידעתי בדיוק אם אנחנו נצליח להיכנס אליך או לא. ואז ראיתי שהתחלת לראות על חיים, אז אמרתי לו לנתק שמאלה. כן, כן, אבל עשינו כבר שני... בוא, אני צריך ללכת למשימות של שמחה, לא שמחה, עזרה. אז בוא רק נסיים את התחקור, ואנחנו מגיעים עזרה. כן, ביי. User left your channel. אז התחקור הוא כזה, הנה, והצלחתי להדגים לך את החיסרון המהותי בשיטת תקיפה של הכנף מאוחה. חיים באמת לא ראה איפה אני, אורי לא נתן לו, לא נתת לו את האינפורמציה להשלים לו את המודעות המצבית איפה אני ביחס אליו, או שהוא לא הצליח למצוא אותי, קורה, לא זה בסדר, ובעצם אני הצלחתי להתלבש על שש, על כל המבנה. עכשיו, ברגע שאתה מבין שזה המצב, אורי, במקום לא להחליט או להתעכב בהחלטה כלשהי, בעצם להמשיך במצב כמו שהיית עכשיו, זה המצב הכי גרוע. פשוט נתת לי את הזמן, עשיתי יו-יו ועוד יו-יו ועוד יו-יו, עד שהצלחתי להיכנס לשש של מצב ירי של חיים. כל דבר היה יותר טוב מזה באותו רגע, של... שבעצם צריך לתת לו הנחיות, תמשיך ישר, תלך שמאלה, אני בא, תגרור אותו על השש שלך, תתחיל לעשות בעל הבית משתגע, כדי שהוא יבין איפה אני כדי לזהות, ושאתה, הוא יכין אותי למצב ירי. הוא דרך להיכנס מהר יותר למצב של הסנדוויץ'. הגעתם לזה, אבל אחרי שחיים נפל בעצם. כן. User was moved to your channel. אם היית מחליט את זה על זה יותר מהר, אני הייתי יותר אחורנית בשש העמוק של חיים, ופעול הסיכוי שהייתי מצליח לפגוע בו בצורה כמו שפגעתי בו, היא יותר נמוכה. ולכן כל...